remain standing, page 53 or 314, ויחולו השמיים והארץ. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי כל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי, קדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה. האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. מגן אבות בדברו, וחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו. המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם. לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד. אורנה ברכות. אל הודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעמד ישמע עונש. זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, אמותינו רצנה במנוחתנו. קדשנו במצוותיך ושים חלקנו בתורתך, שבענו מטווח ושמח נפשנו שובעתך. וטהר ליבנו, וטהר ליבנו, וטהר ליבנו לעובדך באמת. וטהר ליבנו, וטהר ליבנו, וטהר ליבנו לעובדך באמת. ירנאי, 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 והנגדילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון. שבת קודשך, שבת קודשך, והנגדילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון. שבת קודשך, שבת קודשך, וינוחו בישראל מקדש שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. קדיש שלם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, אמן. ויעלמה דברה קילותי והמליק מלכותי וחי יכונו במכונו כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעליה. יתברך משתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם דקודשא בריחו ואמן כל ברכתה שירתה תושבחתה ונחמת אדם מלן בעלמא ואמרו אמן. יהי שלום רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. קידוש, page 55 or page 318. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא
פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו, באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת ואותנו קידשת כל העמים, בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. לחיים, לחיים. Continue with המלאך הגואל and ברכת כהנים as we extend the blessing to everyone, particularly to all the children. The beauty about the spirituality is that it's not contained in time and space. We can't share the wine because it's a material wine. It's limited to this time and this place. But the spiritual things travel in time and space. They're not restricted, and blessing travels in time and space. So we bless everyone here and everyone who is not here in person but who is here in heart and in spirit. And in particular, we make it reach to all the children for a great summer, a summer of openness, many of them going to camp soon, finishing school. The blessing, hopefully, of a summer of playing and enjoyment and singing and joy and preparing, taking a breath from this year first and then preparing, hopefully, for a year ahead of learning in a better way for all of them. Page 55, actually no, page 692 in Sim Shalom Misamalach HaGoel. It's not in the Siddur that you have in your hands here in the sanctuary, but if you have this flyer, it's on the flyer at the top of the page, top of page 1. המלאך הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ויקרב בהשבים. בשם אבותיי, בשם אבותיי, אברהם ויצחק, ויגדו לרוב, ויגדו לרוב, בקרב הארץ. And we say, ישימך אלוהים, כשרה, רבקה, רחל ולאה, ישימך אלוהים כאפרים וכמנשה, together. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. עלינו, on page 56. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשה כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שמות השמיים. ככתוב בתורתך,
אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Continue with Mourner's Kaddish on page 58 or 324 in Sim Shalom. We invite those who are mourning to remain standing, those who are joining us on Zoom to unmute now so they can join in reciting Kaddish, page 58 or 324. יתקדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה כרעותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה אמין שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ויעשה שלום על כל יושבי תבל ואמרו אמן. May be seated. I'd like to offer condolences on the Shabbat to Stephen Margulis and Sherida Paulson, their children Isaac and Josie and Noah, and their entire family, and the death of Stephen's father, Herbert Margulis. And we'd like to offer them the words of comfort. Hamakom yenachem etchem betoch she'ar avelei Tzion v'Yerushalayim. May God comfort you together with all the other mourners of Zion and Yerushalayim. I'd like to say Mazal Tov to Ben and Marisa Silver on the birth of their son, Theodore Max Silver, to the great-grandmother Rochelle Ettingin, to the grandparents Jonathan and Ulrich Silver, to the uncle Elliot and his wife Rebecca, and to the aunt Leah on this great celebration of the birth of another child in the Silver family. Say Mazal Tov to Rabbi Nancy Flam, who has been awarded an honorary doctorate of Humane Letters from Hebrew College, your alma mater. So sweet, Mazal Tov. And to Warren Bass on joining the Biden administration as Director of Speechwriting and Senior Advisor of Secretary of Defense Lloyd Austin. And also to Rabbi Becca Weintraub and her family on her official installation as Assistant Rabbi of B'nai Jeshurun. We are looking forward to joining with Becca and her family tomorrow, her mentor, Rabbi Eben Lieder from Hebrew College, and Eben's wife, Rabbi Claudia Kramer, and all of us who are here and all of us who are joining us virtually to acknowledge the wonderful moment in which we welcome you formally. We have been with us for the last 11 months and 2 days. And she started July 15th last year. And it's been a very difficult, challenging year, also a wonderful year in which we've seen you embrace your leadership in really extraordinary ways in these challenging times. And you have shared with us your Torah and your davening and your neshama. And so we are really filled with joy to welcome you formally into the family of this community as our teacher and leader. And tomorrow we'll do the ritual that marks this great moment. And we're looking forward to many, many years of your leadership here. Tomorrow morning services will begin at 9:30. People who have
registered will be here in person, and others will join us on Zoom, BJ Livestream, Facebook Live, and YouTube. You never thought about this when you started rabbinical school, that there would be so many people in YouTube and so on. But that's the times we're living in, and it's great that people can join us and participate and be with us. We have, at the end of a hopefully very long and wonderful Shabbat of a lot of joy and celebration and enjoyment, at the end of Shabbat we'll meet for Arvit and Havdalah with Ari at 9:20 tomorrow evening. There will be a young families ice cream meet and greet on Tuesday at 4 p.m. How young you have to be? We have to be. You don't qualify. Join us. But your children, your grandchildren, I mean, they Young qualify. young at heart, all who like ice cream. This is to welcome Toby Franklin, our new parent and family engagement manager, and to enjoy some ice cream, and that's on Tuesday at 4 p.m. On Wednesday, we have the Keshet Pride Panel, a world of connections to LGBTQ, Jewish pride, and this will be on Wednesday, 12 to 1, and you can join, you can look it up after Shabbat. We do together to praying